אני דוקטור ג'ומאנת קדק, אני רופאת שיניים מזה 15 שנה ובעלת מרפאה פרטית בצפון למעלה מ-10 שנים. בנוסף למרפאה שלי אני עובדת גם במרפאה פרטית של דוקטור סמי ישוע ברמת השרון, שקיימת למעלה מ-40 שנה. כשהתחלתי לעבוד ברפואת שיניים, הייתה לי רק מטרה אחת ויחידה מול העיניים, לרוץ תמיד אחרי כל החידושים ברפואת שיניים, כדאי להביא למטופלים שלי את הטוב ביותר. במשך השנים עשיתי מספר השתלמויות בנושא כירורגיה, שתלים ומספר רב של השתלמויות בנושא של אסתטיקה של הפה. עם כמות הידע שהגשתי, אני יכולה לומר בפה מלא שאני יודעת לתכנן את החיוך המושלם. אולם רפואת השיניים מתקדם בצורה מאוד מהירה ויודע להציע מגוון רחב של שיקומים אסתטיים גם למקרים שבעבר לא ניתן היה להציע להם זאת. התהליך מתבצע על ידי אבחון ראשוני של המטופל כדי לראות מה הגורם שמפריע לאסתטיקה. שיניים, חניכיים, שפתיים, ובהתאם לכך אנו בונים לו תוכנית שיקום אישית. אנו לוקחים מידות בסורק האינטראורלי ומצלמים את הפרופיל של הלקוח. בהתאם לנתונים אנחנו מתכננים יחד עם המעבדה שנמצאת אצלנו את הטיפול המתאים בעזרת טכנולוגיית התכנון Digital Smile Design. אנחנו יכולים להראות למטופל את התוצאה הסופית שיגיע אליה עוד בשלב האבחון. המפגש הראשון שלנו עם המטופל הוא רק ייעוץ. אנחנו מקשיבים לתלונות של המטופל, דנים איתו באפשרויות שיש לנו, אנחנו מצלמים אותו ולוקחים מידות לשיניים באופן דיגיטלי. במפגש הבא, אחרי שהטכנאי שלי ואני עובדים על הנתונים שבידינו, אנחנו מחליטים על תוכנית טיפול שמתאימה למטופל. למשל, אם יש לנו מטופל למרווחים בין השיניים, הוא מועמד טוב לציפויים אם הוא לא רוצה טיפול ישור שיניים למשל. אז בשלב הבא אנחנו מעצבים את הציפויים לפי המרווחים שיש לו והפרופיל שלו, ובכך שלמעשה אנחנו מודדים כל שן בנפרד לפי יחסי חישוב ומידות ספציפיים. לאחר מכן אנחנו מתחילים בטיפול על ידי יצירת הדמיה, פעם ראשונה דיגיטלית ופעם שנייה מייצרים דוגמה זמנית כדי לראות כיצד התוצאות עשויות לראות בפה של המטופל בפועל. בשלב זה ניתן לשנות את הצורה של השיניים, האורך שלהם, בהתאם לדרישות המטופל האישית. הטיפול יכול להיות פשוט, החל מסתימות לבנות, ויכול להיות מורכב, עד כתרים, זרקוניה, למינט וגם שתלים. אולם רפואת השיניים הופך להיות דיגיטלי יותר, ובזכות ככה הטיפולים שאנחנו מציעים מדויקים יותר, מהירים יותר, ואת השירות הזה אני מציעה ללקוחות המרפאה של דוקטור סמי ישוע ברמת השרון. כל מה שחדש בתחום האסתטיקה הדנטלית, בכירורגיה ושיקום הפה.